מרטוריקה לפרקטיקה, לעניות דעתי, היא כמו השלב שבו אתה לומד שחייה בהתכתבות. בהתחלה שהציעו לי להצטרף ללימודים ולמכללה, אני לא התחברתי בכלל לשם. אני לא יודעת מה זה, לא הבנתי מה זה, ולא רציתי להשתתף. והפרקטיקה היא הרגע של הקפיצה למים, ולחוות את החוויה ממקום של התמודדות. כי זאת חוויה שמאוד מוסיפה לבן אדם, ומוציאה אותו במקום חדש. לבוא ולעשות את מה שאנחנו מדברים, את מה שאנחנו אומרים. כל הזמן באקדמיה בעיקר עסוקים בלדבר וללמוד, ובסופו של דבר מה שבאנו לעשות פה זה פרקטיקה. במפגש הראשון אני מאוד הוקסמתי, מאוד התפעלתי מהאווירה החיובית שהייתה בכיתה, מהאנשים המקסימים שהיו איתי בקבוצה, מהמרצה עצמה, והחלטתי באופן חד משמעי שאני חייבת לעבור את זה ולהמשיך. אני חושבת ששעות של לימוד, של מבוא לחינוך מיוחד, או לימוד של מה שקורה בחייהם של אנשים עם צרכים מיוחדים, לא משתווה לרגע אחד שאתה נמצא בקרבתם. כי בתור מטפל אתה צריך את הכלים האנושיים האלה של להכיל מישהו אחר, להיות אמפתי כלפיו, להבין את הכאב שלו ולהסתכל גם מהצד לדעת איך לעזור לו. אנחנו עושים בחפצבה, זה ליד בית שאן, עם אנשים תסמונת דאון. הם עובדים, הם עושים כל הדברים לבד. אתה יושב איתם, הם מכבדים אותך, הם רוצים אותך. לא יודעת, יש משהו אמיתי כל כך באנשים האלה, שכאילו, וואי, אני לא יודעת אפילו איך לתאר את זה במילים, שפשוט גורם לך להרגיש כל כך טוב, ושבאמת מה שעשית היה כל כך חשוב וכל כך משמעותי. אני הגעתי לפני שנה כמעט, היה לי אירוע מוחי. אחרי אירוע הפסקתי לעבוד ואין לי מה לעשות. רציתי להעסיק את עצמי. במה אני רוצה להעסיק את עצמי? רק למקום הזה שאפשר לקדם את הנפש שלי. זאת הפעם הראשונה שבאמת אנחנו באים ונוגעים באוכלוסיות שאנחנו יכולים לטפל בהן בעתיד. לי יש בעיה, אני לא רואה את עצמי נכה. אני רואה את עצמי כמו כולם, ולבוא ולהיחשף לאנשים עם צרכים מיוחדים מאוד, כל אחד עם הצרכים המיוחדים שלו, זה פתח לי איזה צוהר לעולם שכמעט ולא הכרתי אותו לפני כן. אף הבן אדם לא רוצה לקבל תואר שהוא חירש, אף על פי שהוא חירש, ולא רוצה לקבל תואר שהוא עיוור גם אם הוא עיוור. כי קודם כל הוא בן אדם ואחר כך הוא גם עיוור, וגם אחר כך חירש. ולכן האנשים פה דיברו בשפה מאוד נכונה, הם התייחסו לאדם קודם כל. אני מאוד גאה לומר שהשנה התאפשר לנו להביא אנשים עם צרכים מיוחדים מהקהילה, שילמדו במסגרת הקורס כסטודנטים לכל דבר ועניין. ובמקום הזה אנחנו פורצי דרך באקדמיה, בארץ ובעולם. מעט מאוד אנשים באמת מצליחים לייצר את המצב הזה, שאנשים עם צרכים מיוחדים לומדים באקדמיה כסטודנטים לכל דבר ועניין. למדו איתנו אנשים שיש להם מוגבלות מסוימת, אם זו מוגבלות שהיא מצריכה כיסא גלגלים, או מכשיר שמיעה, או אפילו מוגבלות שהיא שפה, דיבור. אני יכולה להגיד לך שהם מדהימים. למדתי מהם המון. בעצם נוצרה כאן בקורס פלטפורמה, שמעצם היותה מקדמת השתלבות של אנשים עם צרכים מיוחדים בקהילה. ועם מי אתה עושה את הפרויקט? עם איזו אוכלוסייה? חוץ ממוחמד וניאל? הקבוצה שלכם בבאקה, כן? ומה אתם עושים שם עוד? גבס ותכשיטים. ובמקום הזה, כשהם מצליחים לבטא משהו בעצמם, קורה דבר נפלא. אז התחלתי לחפש את האנשים שהולכים על גלגלים וכל הדברים האלה. שם אצלנו
וכל הכפר התחלתי לחפש על האנשים האלה, מה לעשות ואיך לעשות ואיך אני יכול לעזור להם. לשמוע את הצורך שלהם, ולא לבוא אנחנו עם רעיון ולהציע, אלא לשמוע אותם, וזה שבאמת קרה בקורס, שבעצם שמענו אותם. זה מעין חוויית התבגרות כזאת, כל התהליך הזה. זה מלמד אותך המון. היו הרבה תובנות שאני למדתי מהקורס, אבל התובנה הכי חשובה בעיניי זה לא רק אני, כל בן אדם, לראות בחייו כבית ספר לצמיחה. כי אני חושבת ומאמינה שכל חוויה שאנחנו חווים, נעימה או קשה, היא נשלחת אלינו בכדי ללמד אותנו את הלקח ואת המסר שהיינו זקוקים להם באותו שלב הזה של ההתפתחות של חיינו. דבר שלא לומדים בחיי היום ובשגרה שלנו, כל הטירוף הזה. זה ממש טוב, עשה לי משהו טוב. זה השנה השלישית, נכנסתי לקורס הזה, הרגשה טובה, וואלה הרגשה טובה. עכשיו אתה צריך לחייך. אני רוצה לומר שאני אוהבת אתכם ברמה האישית והאנושית ביותר. אני שמחה שהגעתם ללמוד בקורס. אני מרגישה שאני איפשהו זימנתי אנשים והם הגיעו, וקיבלתי שפע של מתנות בפגישה איתכם. אני מודה לכם על שהייתם הסטודנטים השנה, מוקירה אתכם על העבודה האמיצה והמאומצת שעשיתם, ושמחה כל כך וגאה בתוצרים שהשגתם.